אנחנו בפוסט קורונה, וככה הרגשנו שהכיתה ממש, הצורך החברתי מאוד בוער שם. ולכן הבאנו את תוכנית מתחברים, שיצרה פשוט פלאים בכל השכבה. הפידבקים היו מצוינים. כל המחנכות בעצם העידו באמת על הטבה, גם אקלימית וגם חברתית בכיתה. הבנות יותר קצת הכירו, יותר נפתחו, ובעיקר בעיניים שלי כיועצת, קצת יותר תרגלו שיח רגשי. נקודה חשובה שאני מאוד מאוד אהבתי בתוכנית, פה שבדרך כלל מביאים תוכניות חיצוניות, ונותנים כלים מקסימים ומהממים, אבל בסוף הכלים האלה נשארים אצל המנחה שיוצאת בסוף מהאולפנה, ומשהו לא מוטמע עד הסוף, גם ברמת השפה וגם ברמת המחנכת. אבל אני חושבת שהתוכנית שהמחנכת מעבירה פה, נותנת גם למחנכות תחושת מסוגלות, שהן מסוגלות לנהל שיח רגשי בכיתה ולא רק שיח פדגוגי, וגם בסוף הכלים האלה נשארים אצלה עד 120, גם לשנים הבאות. אני מודה לגל ממש על הזמינות ועל ההנחיה המדויקת והמקצועית ועל כל הכלים הפרקטיים. באמת ממליצה בחום לכל מי שחשקה נפשה ככה להשקיע יותר בתחום החברתי והרגשי, מתחברים.